שנתיים יצאנו למסע עם חלום. חלום של עיר שווה לכולם. עיר שמחויבת לקיים שוויון לכל הקהילות במגדרים. עיר שמבטיחה התחלה חדשה. למסע הזה יצאנו בשותפות אמיצה ונאמנה כ-500 תושבות ותושבים, עובדות ועובדי עיריית חיפה, ארגוני נשים ונציגים ונציגות של הרשויות השונות במדינה. עיר שוויונית מגדרית הוא לא דבר שנוצר ביום או בהחלטה אחת, ובכנס הזה למעשה אנחנו מצביעות על שינוי כיוון רשמי, צופות על פני העתיד ומבססות תהליך שעל פני כמה שנים כולנו תקווה שיביא את חיפה להיות עיר אחרת, עיר שאולי לא כולם יראו ויזהו את השינוי שחל בה, אולי לא בהתחלה, אבל אני מקווה ומאמינה שכולן תרגשנה אותו באיזשהו שלב, גם אם זה יהיה בתהליך הדרגתי. את עיר לכולן בנינו מתוך תפיסה של עיר משותפת, מתוך הכרה בכך שרק עם גיוון יש שוויון. כל המורדיע اللي هي بتتعلق بالعنف ضد النساء بالمواصلات العامة بأماكن وفرص العمل بخلق أماكن عامة آمنة وغيرها هي مواضيع اللي السلطة المحلية في إلها تأثير كتير كبير على مجراها. وفكر إنه جائحة الكورونا بس أكدت وعززت هذا المحل, وعشان هيك الرؤية للمساواة الجندرية هي في إلها أهمية كتير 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 كبيرة كمان في الأيامات العادية وكمان في ظل جائحة الكورونا. אחרי שנים של עבודה בזירה של עיצוב מדיניות הבנו באיתך מעכי שההשפעה מיידית על החיים של כולנו ושל נשים במיוחד היא בזירה המקומית, וכך התחלנו לפני 3 שנים את תוכנית עיר לכולן, שבה ערים עוברות מהלך של גיבוש חזון ותוכנית פעולה ומתחילות ליישם את מה שאנחנו קוראות לו במילה המסובכת, גם באנגלית וגם בעברית, הטמעת גישה מגדרית, ג'נדר מיינסטרימינג. החזון והמלצות המדיניות שגובשו בהליך היוועצות רחב וייחודים למעלה מ-500 איש ואישה מהעיר חיפה. Greetings from Finland and also from sunny Helsinki. I admire you because you are doing a great job there as well, and I think we need strong women all over the world. So yes, Haifa is a great place also to be, and I really hope to be there one day. Tonight we celebrate the accomplishments of our partners Itach Maki and the Adva Center. This conference is a part of their work, bringing together people of different beliefs and perspectives. Together we seek to promote shared life and help communities harness the strength in their diversity. So the first is equal representation, because it is not neglectable who is taking the decisions during the crisis. And the prerequisite for an equal integration of women's aspects is that women are equally presented in decision making and in crisis teams. Greetings from the north of Germany. This deserves really great respect from a German perspective, and it shows that you're really working towards a city for all, not only for men but for women, for everyone from every ethnic background, from every social background. We have a statement that if it's not for all, it's not for us. And to live by that requires a commitment that resources and partnerships will be built and expended in order to build a city for all. בסופו של דבר השינויים האלה צריכים להיות מורגשים בגוף שלנו, באווירה שלנו, בדרך שבה אנחנו מרגישות ברחובות, הולכות לעבודה, חוזרות, בדרך שבה אנחנו מגדלות את המשפחה שלנו. בשנתיים האחרונות התחלנו בהטמעה של חשיבה מגדרית ברשות. התוכניות שאנחנו בעצם מנחיכים בתוך המערכת החינוך הן מגוונות. ראשית, הן מעודדות שוויון הזדמנויות לאלה שגם נמצאים באוכלוסיות קצה ונוער בסיכון, וגם מעודדות את האלמנט של המצוינות שאסור לשמוט אותו לעולם. לעבוד בהייטק זה לא קשור אם אתה גבר או אישה. זה מין זכות שלנו ושליחות שלנו ללכת ולעבוד ולהגיד, כן, אני אישה, אבל אני יכולה גם ללמוד מחשבים, אני יכולה גם ללמוד ביולוגיה, אני יכולה להתקדם לאן שגבר מגיע. מבחינתי מגדר בחינוך היסודי זה כדורגל לבנים ומחניים לבנות, ואי אפשר לערבב ביניהם. ועם האמירה הזאת יצאנו לדרך, אנחנו נראה איך למעלה מספרים סיפור לילדים, שהמצב משתנה, והילדים, אנשים
לומדות מקצוע ומתפרנסות כמו גברים. העולם הספורט בעולם המערבי עדיין מנוהל על ידי גברים. אנחנו רואים הבדל במשכורות, אנחנו רואים הבדל מהותי במספר המאמנים לעומת המאמנות, גם בספורט נשי, וזה עיוות שחייבים לתת עליו את הדעת ולנסות לתקן אותו. קודם כל, העיר חיפה לוקחת את המחויבות להגן ולטפל באוכלוסיות במצבי סיכון, והסשן שלנו מדבר על ביטחון נשים בבית. אוכלוסיית חיפה היא אוכלוסייה הטרוגנית, יש בה קהילות שונות, ותיקים ועולים, יהודים וערבים, בני דתות שונות, חילונים, מסורתיים, ואני מדגישה את זה, משום שאלימות יש בכל מקום. הוקם פורום עירוני, יהודי, ייחודי, בנושא המאבק באלימות כלפי נשים, שמובילה יועצת ראש העיר לשוויון מגדרי. אנחנו רוצים ורואים את היעד של הגדיל את ביטחון הנשים בתוך הבית בעיר חיפה. רוצות לשתף אתכם בכמה רעיונות שעלו בפורום של עיר בטוחה לנשים בביתן, שאנחנו חושבות שיכולות למנוע ולקדם את הנושא. תודה רבה, תודה רבה לכולכם. אנחנו ממש ממש מודות לכם על הזמן הזה, ועל המידע ועל הידע ועל ההתלהבות ועל היישום.